טוב, ערב טוב לכולם. אנחנו מאוד מתרגשים לפתוח פה סדרה של שיעורים לעילוי נשמת אני שרה זוהרה בת מרסל. אנחנו מתרגשים מאוד מכיוון שאני זכיתי להכיר את אני ודרך השיעורים, ואני רוצה החלטנו ללמוד על שמיטה והלכות שמיטה בגלל שאנחנו מתקרבים לשנת השמיטה, אז ברור העניין, אבל אני חושב שזה גם מאוד מתאים לנשמתה הטהורה, שהרי אם הייתי צריך לתמצת את אישיותה, זה היה בכל דרך השאלות שלה בשיעורים, זה היה הפשטות והישר ולעניין, אין מה שנקרא בצרפתית פיוריטור. זה היה פשוט ישר ולעניין, והיא מאוד מאוד מהר הייתה קולטת כשהיו אומרים דברים שזה לא לעניין. נגיע ישר, ואני חושב שללמוד הלכות שמיטה ומצוות התלויות בארץ, זה חלק מהנושא, להיות ישר ולעניין. אנחנו מזכירים פה את התוספות שאנחנו יודעים היום שהוא לא נכון. יש במסכת כתובות תוספות בשם רבנו חיים כהן. עכשיו, רבי חיים כהן זה לא סתם בן אדם, מדובר על התלמיד הגדול של רבנו תם. אז בתוספות זה מישהו גדול. והתוספות שם אומר, בשם רבי חיים כהן, שאומנם יש מצווה לעלות לארץ, אבל אסור לקיים אותה. אי אפשר לקיים אותה, מכיוון שאנחנו לא בקיאים במצוות התלויות בארץ, ולכן אם נעלה, אז ניפול ונעבור הרבה עבירות. לכן עדיף לא לעלות. בסדר? אז כך מובא שם בתוספות. וכותב המערית והגאון מווילנה וכל מיני אחרים, שאומרים שיש לנו רק בעיה אחת עם מה שהוא אומר, זה שהמשפט, לכן עדיף לא לעלות בגלל שאנחנו לא בקיאים במצוות התלויות בארץ, לא מובא לא במרדכי וגם לא בראש, שהם האספנים הגדולים של התוספות, מביאים את כל שאר העניין, אבל את המשפטים לא מביאים. אז הוא אומר, כך פה, וכך נקבע להלכה, אם אפשר לומר, שבידוע שמשפט הזה זה תלמיד מוטעה וטועה שאיתה את הציבור. זאת אומרת, סתם, זה לא תוספות אמיתי. אז להגיד מה מביאים. זה המסקנה. להגיד... זה לא תוספות אמיתי. כן. לא כל שאר העניין, כן. ולכן... לבוא ולהגיד, בוא לא נלמד הלכות שמיטה, או שלא נתעסק בעניינים האלו, זה לא נכון מעיקרה. ואני פותח פה, זה אנקדוטה, כשאני הגעתי לארץ, אנחנו עכשיו שנת שמיטה, שנת שמיטה של כל 7 שנים, כן? אז עכשיו, לפני 7 שנים, לפני 14 שנה, אני הגעתי לארץ לפני כ-17 שנה, משהו כזה. אז אני זוכר, אחרי כמה שנים הגעתי, וזה היה שמיטה. ואז הייתי מדבר הרבה עם חבר ילדות, שכיום אני כבר לא מדבר איתו כמעט כלום, בגלל שהרב שלו אסר עליו לדבר איתי. בגלל שהוא עכשיו משתייך לחסידות סאטמר, ולכן הרב שלו אסר פשוט. אז הפעם האחרונה שדיברנו, זה היה בהלוויה של אבא שלו. שנתתי לו חיבוק, ובחיבוק הזה היה את כל השנים שלא דיברנו. אז בסדר, אז עוד דיברנו, ואני זוכר שכשהתקרבנו לשמיטה, אמרתי לו, בוא נלמד ביחד, איך אתם, כי הוא היה לומד בישיבת מיר, אז איך אתם מתכוננים לשמיטה? הוא אמר, זה בעיה, שמיטה, זה מלא מלא הלכות, וזה מסובך. אנחנו נוהגים מאוד מאוד פשוט, קונים מגויים. וזהו, אנחנו לא מסתפחים, לא נכנסים בכלל לעניין השמיטה. הרי גם ככה בעולם החרדי אין הרבה אנשים עם גינות, ואין הרבה שאלות של יש לי ספיחים בבית ומה אני עושה. אז השאלה היא שאלה תכלס בסופר, הוא אומר בוא, לא ניכנס לסיפור, קונים מגויים. אז אני זוכר שאז לא ידעתי כל כך מה להגיב ולמה כן ולמה לא, ואני חושב שאנחנו נצטרך להיכנס לעובי הקורה, כי הלכות שמיטה, קודם כל, זה חשוב מאוד, ובית, הפתרונות שניתנו לעניין הזה במהלך הגלות, הם פתרונות שהם לא נכונים. לאו דווקא לא נכונים על פי ההלכה, אבל לא נכונים
ברמת העיקרון. ולכן אנחנו נצטרך להבין על מה מדובר. השיעור הראשון הוא עוד לא כניסה אל ההלכה, אי אפשר מיד ככה להיכנס אל ההלכה. אנחנו ננסה קודם כל להבין מהו עניין השמיטה, ומכאן נגיע בעזרת השם אל ההלכות. טוב, אז קודם כל, זה לא המצאה של היהדות. השמיטה לא הומצאה על ידי היהדות. טוב, ברור, איך שאנחנו עושים אותה כל שבע שנים כן, אבל הרעיון לתת לאדמה לנוח, זה היה דבר שהיה מקובל באותם הדורות ובאותם הקהילות, ולא רק בישראל. הרבה עמים נהגו לעשות כך. זה נכון, זה ודאי נכון אגרונומית. גם היום. ודאי, זה נכון מאוד לתת לאדמה לנוח מדי פעם, רק מה שבתרבויות של אז, מה שהיו עושים, לא היו עושים כמונו שבשנה אחת כולם שופטים וכל השדות שופטות, אלא היו עושים מדורג. זאת אומרת, שליש מהשדות בשנה אחת, שליש בזה, כדי שיהיה אספקה. בצרפתית, לז'שר. לז'שר, כן, אבל לא ז'שר של כולם ביחד, אלא... אז נכון, אז הרעיון הזה הוא רעיון נכון והגיוני, לכן התורה היא לא באה לחדש משהו, אלא היא באה לתת כיוון מחשבתי וכיוון אלוהי מאחורי דבר שהוא טבעי. בסדר? באותו דבר, אתם יודעים שלא היהודים המציאו את יום השבת. הרי כבר הבבלים העתיקים, היה להם מה שנקרא יום השופטו. שופטו. זה לא מצחיק. כמו מצ'ופיצ'ו, אבל בשופטו. בסדר? זה היה יום שהיה נשבת ממלאכה בבבל העתיקה. כל... זה לא כל זה יוצא כל שבע ימים, אבל זה לא העניין של שבע ימים, אלא הראשון בחודש, השביעי בחודש, 14 בחודש וכדומה. אז וזה היום יום מאיים מבחינתם, זה היום הדין של האלים וזה וכדומה. אבל הרעיון הזה שיש שביטה פה ושם, זה משהו שהוא כנראה מוטבע בטבע האדם, ואנחנו נצטרך עוד להבין למה. בסדר? אז אחרי כל ההקדמות הללו, צריך להבין שהשמיטה, בעיקרון, אנחנו נלמד, אני לא יודע עד איפה נצליח להגיע, אבל בגדול, בינתיים אני חושב שנלמד רק את שמיטת הקרקעות, את שמיטת הארץ. למה אני אומר רק? מה יש עוד? מה יש עוד? כי הרי בסופו של דבר, היום, תכלס, בואו אני קצת מקדים את המאוחר, אבל באמת, באמת, את ואני, אנחנו נכנסים באמת לענייני שמיטה, שנה הבאה, זה משפיע בחיים שלנו? לא. אני לא חקלאי, ואני, בסדר, אז אני הולך לסופר, סך הכל אני מסתכל על התעודה, וזה לא כל כך משפיע על החיים שלי. בסדר? אני לא חקלאי, וגם אין לי גינה, וגם מי שיש לו גינה, בוא נאמר את האמת. אז הנה חינמי, אז גם מי שיש לו גינה, אז יש פה ושם כמה הלכות, אבל... אבל זה לא בדיוק ישנה להם משהו בחיי היום-יום. אני אומר, כשאז הייתה נהוגה השמיטה בתרבות כן, בעם שהוא ב-95% חקלאים, אז ברור שמדובר פה בשביטה הרבה יותר כוללת. וצריך לזכור שלא מסתפקים בשמיטת קרקעות. יש גם שמיטת כספים. זה שוכחים. מה זה שמיטת כספים? על רגל אחד, אז לא, אז לפני הפרוסבול. מה זה שמיטת כספים? שמיטת כספים זה אומר, אני מאוד מבקש ממך שתעזור לי ותן לי צדקה. למה? כי אני נתקלתי בבעיות, הנה קורונה, אני מורה דרך, לא היו לי קבוצות, מה לעשות, אני לא יכול לשלם את המשכנתא, בבקשה, אתה יכול בבקשה להלוות לי 50,000 שקל. עכשיו, לא מדובר בבן אדם שאין לו, כי אם אין לך, אין לך, אתה לא מחויב, אבל אם יש לך, לכאורה אתה מחויב לתת לצדקה לאח שלך היהודי. אל תדאג, הוא חייב להחזיר לך, זה לא מתנה. אבל מה לעשות, אני ביקשתי ממך עכשיו, עוד חודש, ואני יודע שעוד חודשיים השמיטה. יוצא שאם לא החזרתי לך את ה-50,000 שקל עד ראש השנה, לא חייב לך כלום. והרי אתה קצת מכיר אותי ואתה יודע שאני נוטה לא להחזיר. בסדר? אז האם אתה תיתן לי? כנראה שלא. נכון? אז כדי שאנשים ימשיכו לתת לאנשים שצריכים, אז הלל הזקן המציא את הפרוסבול. זה תחבולה משפטית
שהיא הרבה יותר מסובכת מאשר כל היתרים שאנחנו נראה לגבי השמיטת קרקעות. בסדר? אז, אבל זה עוד פעם, זה כדי להוריד את הרעיון העמוק. כי הרעיון העמוק של השמיטה זה שהכל מתאפס. זה לא עניין רק של קרקעות, זה כל המערכת כולה, היא מתאפסת וחוזרים מחדש. כל הכלכלה. כל הכלכלה. זאת אומרת, לכן אני אומר מערכת, זאת אומרת, גם מבחינת הקרקעות, אבל גם מבחינת כל האפשרויות הכלכליות של המדינה. בסדר, זה דבר גדול. היום זה דבר שהוא לכאורה קטן, אבל אני מקווה שאני אספיק להגיע לזה, אנחנו נראה שהיום זה הפך להיות דבר קטן, כי הרי בסופו של דבר, אני לא יודע בדיוק, אבל מדובר ב-3 או 4 אחוזים במדינת ישראל שהם חקלאים. זה כמעט כלום. אבל אני, אולי אנחנו נגיע לזה, אני חושב שדווקא עכשיו שרוב המוחלט של היהודים במדינת ישראל הם לא חקלאים, זה מה שיאפשר לנו לתת לשמיטה להיות באמת מה שהיא צריכה להיות. אבל זה, אנחנו נגיע לשם בעזרת השם. הפרודוקטיביטי של ישראל, חקלאות, אלה לסילה אינדיפיז אלווי ומונה. זה נכון, אבל מבחינת הגודל האוכלוסייה שעובדת בשם, זה ודאי לא כמו שהיה פעם. אבל אני חושב שיש לזה מטרה גדולה וקדושה. זה לא רע שיש הרבה פחות חקלאים, עד הרבה. בסדר, אנחנו עוד נראה את זה. טוב. זה הפוקר. כן, אני נכה, אמאי. יסוד השמיטה, אנחנו קראנו אותו בשבת. הרי יסוד השמיטה לא בפרשת בהר. בפרשת בהר מובה הלכות שמיטה, וכולם שואלים מה העניין שמיטה אצל הר סיני, למה פתאום עכשיו אתה מביא את הלכות שמיטה בהר סיני, הרי אתה תקיים אותם רק כשתגיע לארץ, כדי להסביר לך שהכל בא מסיני וגם הלכות דתיות בארץ, בוודאי שהם חלק אינטגרלי מהתורה. אבל מתי רואים את היסוד העמוק של השמיטה, אם זה לא רק עניין חקלאי שזה טוב לאדמה, כי זה אמנם נכון שזה שבת הארץ, אבל בוודאי שגם לי, אני מושפע מהדבר הזה. לכן, היסוד של עניין השמיטה בחטא המרגלים. אז מה הקשר בין חטא המרגלים לעניין השמיטה? טוב, אנחנו מכירים, המרגלים לא רצו להיכנס לארץ. יש הרבה טענות למה ואיך ומי. אנחנו נגיד רק דבר אחד, למה שיוצא מן הפסוקים. אני לא מדבר על מה שהם אמרו, על האנשים שיש בארץ. לא הפחד נגד האויבים. על הארץ עצמה הם אמרו שהיא ארץ אוכלת יושביה. פחדו מאוד מלהיכנס לארץ. היה להם פחד בלי קשר לפחד האחר, לגבי הכנענים, או בלי קשר למה שאומר הזוהר שהם היו אינטרסנטים והם היו פוליטיקאים שרצו לשמור על הכיסא שלהם. כל דימוי עם מציאות קיימת היום היא כמובן, כן, מקרית בעליל כמובן. אבל כך אומר הזוהר, שהם ידעו שכשהם ייכנסו לארץ, הם כבר לא יהיו נשיאי העם ויחליפו אותם אנשים אחרים. הם לא רצו שיחליפו אותם אנשים אחרים. אז אנחנו לא הולכים לכיוון הזה. לפי מה שהם אמרו לגבי הארץ, הם אמרו שהיא ארץ אוכלת יושביה. אפשר להבין את זה כמו שרשי הבין, שהם ראו שקוברים שם הרבה אנשים, והם היו בהלוויה של יוב, שהיה הצדיק של ארץ כנען, וזה בדיוק היה הלווייתו, אז הם ראו ארץ, אבל במובן יותר רחב, מה הם פחדו כל כך בארץ אוכלת יושביה? הרי אנחנו למדנו כבר, מאחד מגדולי רבותינו, הלא הוא מופסה זצ"ל במלך האריות, כך הוא הסביר לנו, נכון? שיש מה שנקרא מעגל החיים, ולכן האריות אוכלות את האנטילופו, נכון? יעלים, ואחרי זה כשאנחנו מתים אומרים האריות, אנחנו, הגוף שלנו הופך להיות דשא, והיעלים אוכלות את הדשא, ואז זה גלגל החיים. אבל אם נצא קצת מתורת הקבלה ונחזור אל העניינים, מה זה אומר? ארץ אוכלת יושביה. בדרך כלל, היושבים אוכלים את הארץ. הרי אני אוכל את הפרה, והפרה אוכלת את העשב, וככה זה. אם אני אומר פה שהארץ היא זו שאוכלת את יושביה, כנראה שמשהו יתהפך שם.
זה מפחיד אותי נורא להיכנס לארץ, יש לה כוח לארץ הזאת לאכול אותי, להוריד את הצלם האנושי שבי. בעצם ממה הם מפחדו? הם פחדו מדבר אחד מאוד פשוט, שאנחנו היינו ערים לה במאה ה-19. במאה ה-19 התפתחו כל התנועות לחזרה אל הטבע. התנועות של מה שלימים יהפכו להיות הירוקים, כל התנועות של המאה ה-19 של חזרה אל הטבע באירופה, במיוחד בגרמניה ובאיטליה, וכל אותם התנועות של חזרה אל אימא האדמה, בסופו של דבר הביאו לתנועות הפשיסטיות. עכשיו, יש כנראה סכנה כשאתה מתחבר יותר מדי אל הארציות, אל הארץ שלך, אולי אתה מאבד את הצלם המוסרי. כי הרי הארץ היא לא מוסרית. היא לא נגד המוסר, היא גם לא בעד המוסר, היא המוסרית. כשיש צונמי, אתה לא בא בטענות אל הים שהיא שטפה את הצדיק שגר על החוף. זה מה שיש, זה לא עניין של טוב ורע. אבל זה נכון לכל הארצות חוץ מארץ ישראל. כי על ארץ ישראל נאמר שהיא לא מתוהרה בימי המבול. שארץ ישראל היא היחידה שלא נשטפה במבול, הווה אומר, היא לא איבדה את הישות שלה. היא לא איבדה את האישיות שלה. הרי כשאנחנו מסתכלים בספר בראשית, אנחנו רואים בהתחלה שלארץ היה אישיות. הרי היא יכולה גם לחטא. היא גם יכולה להגיד, אני לא רוצה לעשות מה שהקדוש ברוך הוא אמר. אבל אחרי המבול, כל הארצות הפכו להיות ישות. ארץ ישראל נשארה אישיות. ולכן זה מאוד מסוכן. כי כשאני נכנס לשם, אני נשאב בכוחות האלו האינסופיות, וזה שואב אותי, זה קשה. אם אני נכנס לארץ, את יודעת מה יהיה? אני אהפוך להיות כמו הכנענים. הכנענים, זה מה שהם טוענים. הם היו בהשתרשות יתרה אל הארץ, והפכו להיות אנשים ברברים, ואנשים לא טובים ולא מוסריים. אז אומרים המרגלים, אם אנחנו ניכנס לארץ, אנחנו נהיה יותר מדי ארציים. אנחנו לא רוצים. רוצים להיות עדיין עליונים, מוסריים, רוחניים. אז הם פחדו מאוד. כן? אנחנו יודעים מאיזה ארץ אנחנו מדברים, זאת אומרת... ארץ ישראל. אבל, לא, זאת אומרת, טכני, זה... בגבולות אתה מדבר. טוב, זה אנחנו נרחיב, זה נכון מאוד לשאול. אנחנו נרחיב את זה כשאנחנו נגיע לפן ההלכתי, איפה בדיוק יש מצוות שמיטה? האם זה בארץ כנען או בארץ ישראל? אז אני עושה לך ספוילר, זה ארץ כנען. זאת אומרת שבגדול, מצוות השמיטה, אנחנו נרחיב את זה, אבל בגדול אתה יכול לצייר לעצמך איזה מלבן, שהוא המקום שאמור להיות השמיטה. המלבן הזה, יש לו צלע שהוא הירדן. בצד שני, ים התיכון. למטה בדרום יש לך, תצייר איזה קו דמיוני בין באר שבע לדימונה. קצת מעל שדה בוקר, קצת צפונה משדה בוקר. שדה בוקר זה יותר מדי דרום. טיפה קצת צפונה. ובצפון, פחות או יותר הליטני. נחל הניטני שיש בלבנון. זה בגדול ארץ כנען. עכשיו תוסיף על זה הבעיה של מקומות שלא נתקדשו בקדושה שנייה, זאת אומרת כשעולי בבל חזרו הם קידשו מקומות ויש מקומות שהם לא הגיעו אליהם, ולכן זה מקומות שיש בעיה, למשל רצועת עזה. אז כל זה אנחנו נגיע כשנגיע לפן ההלכתי ברמת הגבולות, בסדר? אבל זה נכון, זה בגדול, זה ארץ כנען, אוקיי? טוב, לכן המרגלים באמת פחדו מלהיכנס ולהשתרש בצורה יתרה אל הארץ. אז מה עושים? מה עושים כדי לא ליפול בסכנה הזאת? אז זה מאוד פשוט. כדי לא ליפול... לא נכנסים. לא, הם טענו לא להיכנס, אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שניכנס. אז איך הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, אתם תיכנסו, זה טוב להיכנס, אז איך הוא יעשה שאנחנו לא ניפול
באכזריות של הכנענים. אז מאוד פשוט, אנחנו קוראים בספר דברים, בפרק ד', זה הפרשה שקוראים בתשעה באב. כי תוליד בנים ובני בנים, ונושנתם בארץ. יש סכנה מאוד גדולה, אומרת ספר, בספר דברים. אתה תגיע לארץ, והאמת, אנחנו, פה בפורום הזה, אנחנו מתחילים לראות את זה, ואני לא יודע עד כמה אתם רואים את זה על הילדים האלו, אבל יכול להיות שעוד לא, בגלל שאתם באמת יותר מדי ציונים, אבל על הילדים שלהם כמעט בטוח שכן נראה את זה. מה הכוונה? שהרי מי שעלה לארץ בגיל, נגיד, מעל גיל 18, אז כל שנייה שהוא בארץ הוא מרגיש שהוא כל כך מתלהב, והוא עולה לארץ, וביום העצמאות הוא מתלבש בכחול לבן, ובמיוחד אם יש לו מבטא צרפתית, הוא סופר סופר. אתה רואה? אתה רואה? הנה, ילד נולד בארץ, ההורים שלו סופר מתלהבים למדינת ישראל, והסבא וסבתא עוד, אני לא מדבר על זה, שבכלל יש מהפכה שעובר הסבא שלו, הוא עובר מהפכה, הוא היה תמיד עם כובע ועם כיפה שחורה, ובשנה האחרונה פתאום מסתובב עם כיפה סרוגה, ומתחיל ללמוד כוזרי, וזה, זה מהפכה עצומה. והנה הילד נולד בארץ, בסדר. לא, זה טוב, ארץ ישראל, אני בעד, אני סבבה לי. אבל יום העצמאות זה מנגל, זה לא... שלא תגידו שאני צריך ללכת לריקוד גלים ביום ירושלים. בסדר, אני הולך עם הסניף, עם החבר'ה, אבל לא להתלהב יותר מדי. מה אתה אומר? אתה רואה מה זה? אז לא, זה יכול להיות זה הגיל, אבל זה נכון שמי שנולד בארץ הוא לא מרגיש. זה פשוט לא, נולדתי פה. לכן אין לו את ההתלהבות למי שעזב את כל מה שהיה לו כדי לעלות. וזה יהיה עוד יותר למי שכבר זה הנכד, והוא נולד ואבא שלי כבר נולד. זה הכוונה של כי תוליד בנים ובני בנים ונושנתם בארץ. אתם תהפכו להיות ישנים, ישנים וישנים בארץ. עד כדי כך שישאלו אותך למה אתה פה, ואתה לא תגיד בגלל שזה זה ארץ אבותיי, וזה ארץ שהקדוש ברוך הוא הבטיח לי, וזה, זה... לא, אתה תגיד כי אני נולדתי פה. אז מי שמגיע לשם, יש סכנה. אומרת התורה, כי תוליד בנים ובני בנים ונשנתם בארץ, והשחתם. ואז אתם טיפלו בכל הדברים של הארציות, ועשיתם פסל תמונת קול, וזה, ועשיתם את הרע בעיני השם להכיסו. למה? כי לאט לאט אתה רואה בתנך, את עם ישראל, במהלך הדורות, כשהוא פה, מתחיל להתחבר למנהגים של המקום, ולעובדי עבודה זרה של המקום, ולארציות. ואז מה קורה? מה אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה עושה את זה, אז מה יקרה לך? תצא לגלות. תצא לגלות. גלות זה מגן מפני השתרשות יתרה באדמה. כי אתה כבר לא בעל הבית באדמה. מעיפים אותך מפה. ותשעה באב יוצא שהוא שסתום בטיחות נגד השחתה מוחלטת. אמרו חכמי המקובלים, מה זה ונושנתם בארץ? ונושנתם זה בגמטריה, שהוא רוצה להגיד? 852. ונושנתם. ולכן, אומרים חכמי המקובלים, אם אתה מגיע לבנושנתם, אין תקווה. זה כמו הכנענים, צריך... לכן, הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו בגלות 850 שנה אחרי שנכנסנו לארץ. לא חיכינו עד לבנושנתם. יצאנו לגלות לפני שזה מאוחר מדי. יוצא שהגלות זה טוב, כי זה מגן מפני נפילה יתרה מדי. אבל מה אני אגיד שגלות זה טוב? גלות זה רע. לכן, הקדוש ברוך הוא סיפק לנו דרך אחרת. לא חייבים לצאת לגלות כדי להימנע מהשתרשות יתרה. אתה פשוט יוצא לגלות יזומה פעם בשבע שנים בארץ. זה מצוות השמיטה. יזומה? יזומה. זאת אומרת, אתה מחליט על זה. זה לא שהגויים באים ועושים לך את כל הצרות ומעיפים אותך, זה אתה. יודע שכל שבע שנים אתה קצת מתרחק מהאדמה, אבל בבית.
בסדר? לכן, מצוות השמיטה, זה כדי שהחיבור שלך אל האדמה, תמיד יהיה רענן. בסדר? זה, אפשר להיכנס בהרבה מערכות, אבל כולם מבינים שזה אותו רעיון שזוג מתרחק לזמן מה, כדי להתחבר מחדש. אז זה בדיוק העניין. לכן, אחרי שאנחנו מבינים את זה, שהשמיטה זה כדי למנוע השתרשות יתרה, בסדר גמור, אי אפשר גם להתעלם מזה שזה גם כדי לזכות בקדושה. בסופו של דבר, כשאתה שומר שמיטה כהלכתה, אז מה שאתה אוכל מפרי האדמה זה קדוש. אז יש פה רצון לזכות בקדושה. כן, אבל זה קדושה פרטית. זה הפרט מתחבר לקדושה של האדמה, מכיוון שהאדמה, הוא החזיר אותה לקדוש ברוך הוא, אז זה כאילו שהפירות הם כאילו שלו. אז עכשיו יש קדושה יתרה. השאלה שאנחנו נצטרך לשאול, זה האם הרצון להתחבר לקדושה פרטית, זה רצון גדול יותר מההתחברות אל הקדושה הכללית. ואנחנו נראה שיש כמה מחלוקות בין אוצר בית דין ליתר מחירה, מה יותר נכון מבחינת הפרט והכלל. זה עוד נראה. אבל עכשיו הבנו שהשמיטה זה כדי למנוע השתרשות יתרה. יפה מאוד. לכן, כשיש סכנה להשתרשות יתרה, עושים שמיטה כמו שצריך. אבל כשהמציאות היא כזו שעם ישראל אין לו שורשים בארץ, והוא צריך, לא שיש לו יותר מדי, אין לו מספיק, אז שם הוא צריך לא לעשות את השמיטה כהלכתה, כדי שיוכל להתחבר. ולכן, בימי בית ראשון היה השתרשות סופר יתרה, ולכן השמיטה הייתה דאורייתא, ולפעמים לא עשינו, ועד כדי כך שהגאון מווילנה יש לו טבלה, יש לו טבלה על, על פירושו של ספר דברי הימים, שהוא מסביר בדיוק מתי השמיטות שלא שמרו בימי בית ראשון. וזה מגיע ל-70 שמיטות. 70 שמיטות שלא שמרו. ולכן כנגד זה 70 שנות גלות. בסדר של גלות ימי בית ראשון. אבל בבית שני אין השתרשות. רוב ימי בית שני אנחנו תחת שלטון זר, או הפרסים או היוונים, ואז בסוף מגיעים לאיזה 100 שנה של שלטון יהודי, ופתאום הרומאים גם מגיעים, אז אין מספיק. אז מה קורה? אז כבר השמיטה היא כבר לא דאורייתא. בימי בית שני השמיטה כבר דרבנן. למה השמיטה דרבנן? כי כדי ששמיטה תהיה דאורייתא, צריך שהיובל יהיה גם בעניינים. מה זה היובל? היובל זה שכל 50 שנה עושים ריסט של הריסט. זאת אומרת, ממש איפוס של הכל. של למשל, מי שקנה בית בירושלים ולקח משכנתה של 20-30 שנה, הרגע סיים לשלם ומגיע היובל, הנה הבית שלך חוזר למישהו אחר. כי זה באמת היה נחלתו. ביובל הכל חוזר לנחלת אבותיו. אז אתה, נגיד, משבט זבולון, ואתה קנית בית בירושלים, אתה יכול להיות בטוח שאתה תצטרך לעבור דירה. כמעט. או שנמצא פתרונות יצירתיים. אז יוצא שבבית שני, השמיטה דרבנן. לא בכל עיר, אגב. לא בכל, בסדר. עכשיו אנחנו גם עושים מלכות נחלות. אני כבר אמרתי. נכון, אתה צודק. אבל בית שני זה כבר גלות לפי הרב קוק, לא? בגלל זה, השמיטה היא דרבנן, כי היובל כבר לא נוהג. למה? כי כדי שהיובל יהיה נהוג, צריך שיהיה רוב יושביה עליה. למה? כי על היובל כתוב, וקראת דרור בארץ לכל יושביה, כל זה רוב, רוב זה כל, אז צריך שלפחות יהיה רוב עם ישראל בארץ. כבר מימי גלות עשרת השבטים, זאת אומרת מימי חזקיהו מלך יהודה, כבר אין. אז לא יכול להיות יובל. אז בימינו זה מי הרבה? אז בימינו, השמיטה היא דרבנן. בוודאי, השמיטה דרבנן, למרות שלפי הנתונים, מה זה? אז זהו, עוד לא, אנחנו לפי הנתונים האחרונים, למרות שזה לא בדיוק מדויק, אנחנו 49%.
אנחנו 40, היה 48% לפני שנתיים, אנחנו עכשיו 49% יהודים בארץ. ריכוז יותר גדול זה כן, אבל 49%. אבל זה רק אם את לוקחת... לא, 49% מהיהודים. מהיהודים בעולם הם בארץ. בסדר? 49% מחוזת ישראל. לא, לא, לא. רוב, 49% מיהודי העולם נמצאים בארץ. זה בהנחה שאנחנו לוקחים רק את היהודים שאנחנו מכירים כיהודים. אנחנו לא לוקחים את עשרת השבטים בסיפור, כי אנחנו לא יודעים איפה הם. אז לכן אנחנו ניכנס למחלוקת, האם זה יכול, נגיד אנחנו נעבור עכשיו ל-51%. האם אנחנו נחזיר את היובל? איך שאני מכיר את הרבנות הראשית לישראל כיום, ואת רוחב הכתפיים שלה, היא תגיד, לא, יש דעה אחת שאומרת עשרת השבטים, אנחנו עוד נדחה בעזרת השם. בלי לדבר, כמו שאת אומרת, בלי לדבר על כל זה. בסדר? אז יש לנו עוד זמן עד שהשמיטה תהיה דאורייתא. נכון, אתה יכול לקנות. את יכולה בינתיים, זה הכל טוב. אז בסדר, אז הבנו שיש לפעמים חשיבות להימענות של השתרשות, ויש לפעמים חשיבות דווקא להשתרשות. כשאתה נמצא בדור שאתה לא יודע בכלל אם זה שלנו, לא שלנו, ועזה ולא עזה, והאם יש מצד דגלים בירושלים, אז אם זה דגלים עם כל מיני צבעים זה בסדר, אבל אם זה דגלים עם שתי צבעים זה לא בסדר, וזה מצית וזה לא מצית, אז כשיש לך בעיה בלבול בזהות, אז אתה לא, זה לא הזמן להימנע מלהתחבר אל המקום. לכן, כל עוד שזה לא הזמן, אז הקדוש ברוך הוא גם מסדר את זה שהשמיטה היא דרבנן, ולכן מצאנו פתרונות. כדי שלא נצטרך להשתרש, להימנע מלהשתרש. והפתרון הגדול ביותר שאנחנו מכירים זה היתר המכירה. אנחנו בשיעורים הבאים, אנחנו ניכנס אל הפן ההלכתי של היתר המכירה. אני רק אגיד שהיתר המכירה זה בסדר גמור, זה מצוין לסמוך על היתר המכירה, וכל מי שטוען שזה לא בסדר לסמוך על היתר המכירה, יש לי רק שאלה אחת. לכולי עלמא היום השמיטה דרבנן. אז אתה סומך על היתר מכירה למצווה דרבנן. ואתה אומר שזה בעיה, בעוד שאין לך שום בעיה להסתמך על היתר המכירה, במצווה דאורייתא שבל ייראה ובל יימצא. הרי בפסח אתה מוכר חמץ לגוי, שזה איסור דאורייתא, שיהיה לך חמץ בבית. גם היום זה איסור דאורייתא, ואין לך שום בעיה למכור את זה לגוי. אז זה אותה תחבולה למכור את החמץ לגוי, מאשר למכור את האדמה לגוי. ומה שתגיד שיש איסור לא תכונם, יש איסור לא תכונם, שאסור למכור אדמה מארץ ישראל, בית מארץ ישראל לגוי. אבל כבר כתב על זה הרמב"ן ופסק להלכה, שאם זה לא לצמיתות, אין איסור לא תכונם. בסדר? לכן... מה זה לצמיתות? אתה מוכר, זהו, ללא הגבלת זמן, אתה מוכר לו, זה שלו. אבל אם אתה מוכר לו ובחוזה זה לשנה, אז זה לא נקרא איסור לא תכונן. בסדר? והחמץ אותו דבר. והחמץ אותו דבר, טוב, החמץ, את יכולה למכור את החמץ לעולם לגוי. אין לו תכונן על חמץ. אם את רוצה למכור בגט לגוי לעולמים, זה בסדר. חבל על החמץ שלך. מה? מה העונים שאתה אומר לדבר הזה? אז תשאלי אותם. מה, אני צריך לענות עליהם? לא, אבל צריך להבין, כי זה חוכא ואטלולא, מה שהם אומרים. צריך להבין את זה. אנחנו ניכנס עוד שנייה לעניין, אבל בגדול, יש שלוש שיטות מה לעשות בעניין שמיטה. אני לא מדבר עוד פעם, אני לא מדבר על הגינות. אני מדבר על איפה אני קונה את הירקות ואת הפירות שלי. או שאתה מסתמך על היתר המכירה, ובגדול, נגיד בגדול, אנחנו נחזור לזה בעניינים ההלכתיים, אבל בגדול, מדובר על זה שהרבנים הראשיים מוכרים את כל השדות לגוי למשך שנה שלמה, ולכן יוצא שמכיוון שכל השדות הם בבעלות גוי, אז אין איסור שמיטה, הרי הגוי הוא לא מחויב לשמור. בסדר? ואז אתה אוכל פירות וירקות רגיל, והחקלאים עובדים רגיל. בסדר? או שאתה עושה מה שנקרא אוצר בית דין, אוצר הארץ, שבעצם החקלאי הוא מוכר את השדות לבית דין. ובעצם הוא מקבל אישור לטפל רק בעבודות המותרות בשמיטה, ויוצא
השדה הוא קדוש מקדושת שביעית, וכשאתה לא אוכל את הפירות האלו, אתה אוכל פירות בקדושה, ואתה זוכה לקדושת שביעית. יש רק בעיה אחת, שאם אנחנו עושים את זה לכל השווקים, אנחנו ממוטטים את כלכלת השיווק החקלאי במדינת ישראל, כי הרי אני מזכיר לכם, ואנחנו גם על זה נחזור, אסור להוציא פירות שביעית בחוץ לארץ. ורוב החקלאות בארץ, רובה ככולה, היא לשווקים בחול. ולכן אסור להוציא, אגב, זה גם חשוב מאוד לדעת, סתם ככה, אנחנו נסתם אני אגיד את זה שוב, אבל הרבה פעמים רוצים לקנות ככה בקבוק יין טוב מקדושת שביעית וזה, ולפעמים זה יין משובח מאוד. אסור להביא אותו לחוץ לארץ, לכבד את אבא ואמא ודודה וזה, אסור. אסור להוציא פירות מקדושת שביעית מחוץ לארץ. יש קדושה בארץ, אסור להוציא אותו. לכן... תגיד שיותר מחירה, אין קדושה... כשיש יותר מחירה, אין קדושה. זה, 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 זה כמו רגיל, כי הרי זה של הגוי. בסדר? ויש אפשרות שלישית, שהיא אפשרות שהיא ממש לא בסדר, ואני בכלל לא אעריר בזה, אני רק אגיד שזה דעתי, אתה הזמנת אותי לדבר, לכן אני אומר את דעתי, יכול להיות שיש דעות אחרות, אני חושב שיש איסור ברור לקנות ממה שנקרא יבול חול. יבול חול, יש שתי אופציות. יש דבר אחד שהוא לדעתי איסור גמור, והשני אין איסור, אבל באמת לא חייב. יבול חול זה שאתה קונה מגוי. עכשיו, כשמדובר על מלפפון, זה אומר שאתה קונה מעזה. או מעזה, או מיהודה ושומרון בשטחים שהם תחת הרשות הפלסטינאית. בסדר? ורק בשנת שמיטה? לא, לא תמיד. כשזה סתם שנה רגילה, יש הרבה שווקים בארץ שהם בבעלויות יהודיות והם מגדלות מלפפון. אבל כשזה שנת שמיטה ואת קונה מלפפון שנקרא יבול חול, את יכולה לדעת בוודאות שזה או מעזה או מיהודה ושומרון בבעלות של הרשות הפלסטינאית. למה? כי יבול חול. עכשיו, מלפפון אתה לא מביא מספרד. לא, לא מביא מלפפון מספרד, יש מספיק פה באזור. אז מטורקיה, אז אני אומר, יכול להיות, מלפפונים זה בדרך כלל לא מטורקיה, אבל נכון, אם מדובר בטוטים ואפרסקים שבאים מספרד, מטורקיה וזה, אז כאן אני אומר, זה לאו דווקא אסור, אני אומר, אפשר להעדיף את החקלאי היהודי, אבל אסור ברור לקנות מאויבינו, כי... לא רק שזה אויבנו וזה טמטום גדול לפרנס את אויבנו, אבל אתה לא מכבד את היתר המכירה כי אתה אומר זה לא תכונם, אבל אין לך בעיה לחזק את אחיזת הגויים בארץ ברצועת עזה. אתה הגיוני? זה לא הגיוני. אתה אומר לקנות ביתר מכירה זה לא בסדר כי אתה מכרת את כל האדמות לגוי לשנה אחת, שהוא בכלל לא אכפת לו משום דבר. אבל אתה מחזק את אחיזתם של אויבינו ביהודה ושומרון ובעזה, וזה אין לך בעיה של לא תכונן. אז זה ודאי לא נכון, וזה ודאי אסור, לדעתי, לקנות משם. זה לא רק בשמיטה, זה כל הזמן. זה נכון, זה נכון, אבל כל הזמן פחות, יש פחות הבעיה. כי את יכולה, כשאת הולכת לסופר וזה, בדרך כלל זה לא בא משם. אבל אם זה קורה... שמה? אם זה קורה ש... שסתם ככה אתה... בתור את השנה, את השמיטה, זה קורה בארץ. אולי זה... זה קורה, זה לא אם, זה קורה. אתה אומר זה אסור. נכון. אולי זה גם הרצון השם, זה יקרה. לא, שנייה. זה שיש אנשים שעוברים עבירה, זה נכון, זה קיים, זה קורה. אני לא חייב לתת יד לזה. אתה צודק, הרי שנה הבאה אתה תמצא הרבה מלפפונים שבאים מעזה. זה יהיה בשווקים. אז אני אומר, אני חושב שזה אסור לקנות משם. משום לא תכונם. זה כתוב? שמה? כן, כן, זה כתוב. זה כתוב, זה כתוב. יבול חול זה כתוב. אבל בדרך כלל החנויות הן די ברורות. נכון. כאילו אם אתה הולך לירושלים, יהיה יבול חול. זה נכון, זה נכון, זה נכון. יהיה כתוב. לאו דווקא יבול חול, זאת אומרת, גם שם ביבול חול צריך לבדוק האם זה בא משם או זה בא משם. אתה יכול גם לבדוק. צריך לבדוק, צריך להיזהר. אז אם זה לא מעזה,
אם זה סתם בא מספרד, ממדינה שהיא חברה שלנו, אז זה בסדר, אין בזה איסור. אני אומר, אולי עדיף לפרנס את החקלאי היהודי. אבל זה משום צדקה, זה משום אהבת לרעך כמוך. אבל אין איסור לקנות משהו מספרד. זה פירוש לשאלה. כן, בדיוק. כמו שאומרים... כן, כן, זה לא משהו שהוא מיוחד לשמיטה. בסדר? אז סבבה, אז הבנו את העניין הזה. עכשיו, לצורך העניין, הבאתי לכם פה איגרת של הרב קוק, שבאיגרות ראייה, בחלק א', בעמוד שנה, שין נון ה', והרב קוק נקלע למצב הזה, הרי בזמן הרב קוק, היתר המכירה, הוא נתן לזה תוקף מאוד חשוב. זה לא הוא המציא את היתר המכירה. היתר המכירה בא מהרב שמואל מואליבר. עוד לפני הרב קוק, ומי שעוד לא ראה את השיעור שלי על הרב שמואל מואליבר, אני ממליץ. אז הוא זה שחידש את עניין היתר המכירה, זה לא עבד לו. זאת אומרת, הוא חידש, והחקלאים לא רצו להשתמש ביתר המכירה. זה החקלאים לא רצו להשתמש, כי הם היו דוסים מדי. אבל הוא המציא את הרעיון של היתר המכירה כדי למנוע עזיבה של הברון של היישובים החדשים. שהרי החקלאים אמרו לברון דה רוטשילד, אתה הבטחת, זה התנאי, שאתה לא מתערב בענייני תורה, במה שקורה במושבות, ופה זה שנת שמיטה, אנחנו לא נעבוד בשנה הזאת. לא אכפת לנו שלא יהיה לנו מה לאכול, אנחנו לא נחלל את השמיטה. והברון אמר, אם אתם לא עובדים, אז הכל ילך לפח, כל הכסף ששמתי זה ילך לפח, אני מפסיק מיד. אז הרב מואליבר הוא זה שהמציא את היתר המכירה, זה עבד בכמה מקומות, אבל במזכרת בתיה זה לא עבד, כי, זאת אומרת, הם לא הסכימו להשתמש בזה, אבל בסופו של דבר זה כן התפשט. והרב קוק נתן לזה תוקף משפטי. הרב קוק היה אז רב של יפו, יפו והמושבות, ולכן הוא היה צריך להתמודד עם הדבר הזה, מושבות זה הם היו החקלאים. והיו הרבה רבנים בירושלים, ראש הרבנים בירושלים, קראו לו הרב חיים ברלין. יש רחוב הרב חיים ברלין, לא רחוק מפה. הרב חיים ברלין היה הבן של הרב נפתלי צבי יהודה ברלין, הנציב מוולוז'ין. לכן הרב חיים ברלין והרב קוק הם מיודדים, הכירו אחד את השני מזמן, והם רצו לעשות יבול חול. בירושלים, הם רצו שזה מה שיהיה בארץ. אז אומר כך הרב קוק. עכשיו אני מקדים לפני שאני קורא, הרב קוק בדרך כלל הוא בן אדם נחמד. זאת אומרת, אתם לא, אם הייתי צריך לשאול אתכם, תביאו לי מידה אחת של הרב קוק, לא הייתם מיד קופצים ואומרים, הרב קוק רגזן. לא, זה לא בדיוק מה ששומעים עליו. ובדרך כלל שקוראים את האגרות שלו ואת הספרים שלו, הוא מלא אהבה לכולם. אז... ברגע שכשהוא מתעצבן, הוא מתעצבן. כותב הרב, עתי תרעד בידי. אני כותב, והעת שלי רועד. תרעד בידי למעשה הנבלה אשר נעשתה כעת לאחינו יושבי המושבות. נעשתה מעשה נבלה. כי אחרי אשר הוחזק הדבר עד כה, שלא ליתן הכשר להגויים, כדי שלא לדחוק את רגלי ישראל המדוקאים, המיוגעים בינם, ועיניהם תלויות למחייתם על ידי פדיון הענבים. זאת אומרת, זה היה מוסכם לכולם שאנחנו לא קונים מהגויים. אנחנו רוצים לחזק, אנחנו מדברים בדור, שזה ממש ההתחלה, צריך פרנסה. הנה אתה... אחרי אשר נגמר עניין בדבר סכסוך שאלת השמיטה. זאת אומרת, זהו, הרב מואליבר כבר פסק, זהו, מה, סיימנו עם זה. שכל עיקרה באה לטובת אחינו בני המושבות, כל העניין של היתר המכירה זה כדי לחזק את אחינו בני המושבות ולחזק את הכלכלה, נמצאו חותרי מחתרת. תראו, זה לשון, חותרי מחתרת. אשר יעצו בסתר לקנות דווקא מהגויים, להרים קרן צרנו, השוחקים על שבותינו, איך שאנחנו בעצמנו רוטפים את אחינו בית בריתנו, שומו שומיים. זאת אומרת, הגויים צודקים, הם צוחקים עלינו,
הרי יש יהודים בירושלים שעשו ברית לקנות דווקא מהגויים, והגויים צוחקים ואומרים, היהודים עושים דווקא לעצמם. הרי ברור שזה יהרוג את כולם. זה, זה, זה נורא והיום. אין לשער גודל החרפה וחילול השם ועוצם הרשעה שיש בזה. בסדר, זה מספיק ברור. בסדר, זה קשה, אמרתי לך. דמי לבבי כסיר ירתיחו, וכאבי עד לשמיים מגיע מהמצב האיום הזה, מהנפילה של תורה ויראת שמיים האמיתית שיש בעניין זה. קיצור, מי שקונה מאויבינו, מחלל את השם, מפיל את התורה, אין לו יראת שמיים אמיתית, ולא משנה מה הגודל של הזקן שלו. בסדר? אצלם הוא אומר שיש משהו מעל ההלכה. מה זאת אומרת? זה ההלכה? אבל יש קרובים שזה לא ההלכה, אז הוא אומר... הוא אומר, אחרי שנגבר, נגמר עניין סכסוך של היתר המכירה. זהו, כולם קיבלו את הפסק. היתר המכירה זה בסדר גמור מכל הבחינות. אין שום בעיה ביתר המכירה. ויש, הטענה היום של מי שלא סומך על היתר המכירה, זה בגלל שהוא אומר שיש דעה שאומר שלרבנים הראשיים אסור לעשות את המכירה הזאת. אבל אם הם עושים, המכירה תקפה. אז מי שהוא עבריין זה הרב הראשי לישראל. מה אכפת לך, אתה הצרכן? בסדר? לכן, הוא אומר, זהו, כבר נגמר הסיפור הזה. לכן, זה גודל הרשעה. ואז הוא אומר, אני מקווה מאוד שאתה תוכל לתקן מה שתוכל לתקן, ניפגש בקרוב. אז אתם מבינים פה מה הולך. השמיטה זה כדי שלא נגיע להשתרשות יתרה בארץ. זה נכון. אבל ברגע שיש טעות בדבר החיבור אל הארץ, אז לא רק שהשמיטה היא דרבנן, אלא שצריך למצוא פתרונות, הלכתיים כמובן, כדי שלא נצטרך לעזוב את הארץ. והפתרון הזה נמצא, קוראים לו היתר המכירה. עכשיו, לעניין קדושת שביעית, זה מצוין לאכול מקדושת שביעית. לכן אני ממליץ שתקנה היתר המכירה, ומדי פעם קדושת שביעית לכיף הפרטי שלך. כמובן, אחרי שנלמד פה את כל ההלכות לענייני קדושת שביעית, כמובן. קדושת שביעית זה אוצר בית דין. אוצר בית דין, כן. ששומר את הקדושה על הפירות. אבל כל זה אנחנו נברר בשיעורים ההלכתיים לנושא. נשאר לי רק שאלה אחת לשאול במבוא על השמיטה. מתי זה השמיטה? טוב, אנחנו יודעים, זה עוד חודש, 3 חודשים, בסדר, אבל איך אני יודע שזה עוד 3 חודשים? זאת אומרת, איך קבעו מתי זה השמיטה ומתי זה התחיל? הרי זה כל 7 שנים, אבל ממתי? הרי יש לפחות 5 שיטות בראשונים, בחזל בראשונים, איך לספור את השמיטה. ממתי זה? זה לא כזה ברור. אגב, הרמב״ם, בהלכות שמיטה ויובל, יש לו שיטה לספור את השמיטות, והוא כותב שלא כך נוהגים. זאת אומרת, השיטה שלי, הוא מברר אותה באיזה 1.5 דף, ואז הוא כותב, אבל לא ככה עושים. זאת אומרת, אני חושב שצריך לעשות א', אבל אני לא עושה את הא' שלי. כי אני יודע שהמנהג הוא לעשות משהו אחר. ומהו המנהג? המנהג הוא כך, שמתי התחלנו באמת עם השמיטה? זה לא מנהג, זה מציאות. מתי התחלנו? 21 שנים אחרי שנכנסנו לארץ. היה 7 שנים של כיבוש שעוד לא דיברו על כלום, 7 שנים של התנחלות, ורק אחר כך התחילו לספור 7 שנים, ואז בשנה 21 זה היה השמיטה הראשונה. אז מאוד קל, כל 7 שנים. אבל יצאת לגלות, חזרת, מתי כן, מתי לא. לכן, כשחזרו, הרי אתם יודעים ש2000 שנה לא עשו שמיטות. היה קצת ניסיון לעשות שמיטות בצפת, במאה ה-16. אבל זה גם מעורפל מאוד, ואנחנו לא יודעים בדיוק מה היה הסדר. כשחזרו היהודים במאה ה-19, ממתי התחילו לעשות את השמיטות? אז אני פה שואל מבחינה מתמטיקאית, שנה הבאה אנחנו נהיה באיזה שנה למניין שאנחנו מונים כאן? לא, ביהודית. כמה שנים כאילו השמיטה? לא, בשנה הבאה, בראש השנה, אנחנו נהיה ב... תשפב. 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 שזה? שזה כמה?
5,782. הוא צודק. 82. נכון? 5,782. ועכשיו, לרואה חשבון, תחלק לי את זה בשבע. בואו נראה אתכם. נו נו, נו נו. מה שלי מחכי, אה? אז אם אתה לא צודק, אוי ואבוי. כמה? 800. תודה רבה. אה? לא, יותר אותך נקונטי. בקיצור, נכון, כמה? 826. זה ממש לא חשוב. אבל ככה אתה יודע מתי יש שמיטה. זאת אומרת, אם זה מתחלק בשבע ואין שאריות, זה שנת שמיטה. זה מעניין. זה מעניין. זה ודאי לא, זה לא תואם לכלום הלכתית. אבל זה מעניין כי יוצא שמנהג ישראל הוא שאתה מחבר את השמיטות לבריאת העולם. וזה מאוד מעניין. כי הרי סופו של דבר אנחנו מבינים שהעניין של השמיטה הוא לא רק במדינת ישראל, בארץ, אלא כנראה שיש פה עניין הרבה יותר גדול. הרי הסיבוב הזה שכל שבע משהו משתנה המציאות, זה משהו שהוא הרבה מעבר לשמיטת הארץ. אנחנו יודעים שכל שבע ימים יש שבת. וכל שבע שבועות, כאילו לא כל שבע שבועות, אבל אחרי שבע שבועות יש לנו את שבועות ביחס לפסח, זה גם סיפור של שבע. מה? ספירת העומר, נחינמי. ואנחנו יודעים גם שכל שבע שנים זה השמיטה. וכל שבע שמיטות זה היובל. וכל 7,000 שנה זה מחזור של האדם. הרי העולם בכללו ברמת הפעולה של האדם בעולמו זה 7,000 שנה. ולכן יש גם... הרי העולם הפיזי שלנו הוא בין 15.7 מיליארד שנה, או 13.7, לא זוכר בדיוק. לא, זה היקום. כן, העולם הפיזי. בסדר, הבפץ הגדול. אבל מהו טווח הזמן שהאדם פועל בו? אז זה 7,000 שנה. מה? יש את כל ההומו ספיאנס. כן, זה לא האדם. זה ההומו ספיאנס. זה האדם הקדמון. זה האדם הקדמון. הוא קדמון כי הוא עוד לא קיבל את הנשמה שלו. נכון? הוא היה באמת, קודם כל הומו ארקטוס, ואחרי זה הומו אביליס, ואחרי זה הומו פאבר, ואחרי זה היה איזה בן דוד שנהיה ניאנדרטליס, אבל הוא לא היה כזה טוב, ואז הומו סאפיאנס הגיע, וסבבה. ואז פתאום הופיעה הנשמה. הקדוש ברוך הוא הכניס את הנשמה בגוף אחד, שהיה כנראה הומו סאפיאנס אחד, כן? והכניס את הגוף. זה היה לפני 5,781 כרגע. בסדר? אז קיצור, המחזור הכולל של פעילות האדם זה 7,000 שנה. ולכן יש גם שמיטת ויובל של העולם, שזה כל 50,000 שנה בעצם. אבל כמה עולמות יש, כמה מחזורים כאלו יש, אז מובא בספר תהילים, וזה פירוש גם בספר הזוהר, שיש לקדוש ברוך הוא 18,000 עולמות. והוא רוכב כל לילה עם הכרוף שלו, הוא רוכב בין 18,000 העולמות שלו. כתוב בזוהר? גם בזוהר. אז 18,000 עולמות, אז יש מחלוקת בין הארי לבין הרמק, האם 18,000 העולמות הם אחד אחרי השני, או שהם בעולמות מקבילים. בסדר, יש מרוול ויש DC, זה לא בדיוק אותה שיטה. בסדר, אז כנראה שמרוול יותר מתאים לארי, לתורת הקבלה של הארי, ו-DC יותר מתאים לרמק. מי אבל... אומר שמקבילים? הרמק. דווקא. אז בסדר, אבל בין כך ובין כך, אם אתה הולך לפי הארי, אז יוצא שהמחזור הכללי של כל העולמות זה 900 מיליון שנה. לא יודע מה זה אומר, אבל זה אומר שזה הרבה יותר גדול מסתם השמיטה שלי. זאת אומרת שהחיבור הזה, למציאות שמשתנה כדי שאני אוכל להתחבר יותר אל המקור שלי, זה דבר שהוא גדול מאוד. וזה שהמנהג מחבר בין השמיטה שלי לבין בריאת העולם, זה מראה שהמצווה הזו
היא לא אמורה רק לחבר אותי להנהגה ולתענוג הפרטי שלי, אלא לחבר אותי אל יסוד הבריאה, וכדי לעשות זאת טוב, אנחנו נצטרך להיכנס אל תוך ההלכות, וזה מה שאנחנו נעשה בשבוע הבא ואילך. אמן כן יהי רצון.